ניקח תמונה שלנו לדוגמה ונראה איך כל אלמנט נוצר כדי להעביר את המסר. השתדלתי שהצבעים יהיו מאוד טבעיים, בלי יותר מדי הסחות דעת. השתמשתי ברקע ושולחן וגם וילון בצבע לבן כדי לשדר יוקרה. דרך אגב, גם התאורה משדרת יוקרה כי היא מגיעה מאחורה ומלמעלה. אז למה רציתי להעביר סוג של יוקרה בתמונות האלה? אחד, כי המוצרים נוצרו על ידי דוקטור ריבה שמייצרת אותם בעצמה והיא השקיעה המון מחשבה מאחורי המרכיבים של כל מוצר. 2, כי המחיר של המוצרים שלה הוא קצת מעל הממוצע, ככה שהתמונות צריכות לייצג ולהתאים את המחיר. כמו שאתם רואים, השתמשתי באבן בניין ייחודית, גם כדי להדגיש שהמוצרים שלה נוצרו מחומרים טבעיים. ברקע אפשר לראות לדוגמה רוזמרין, שמן, כל הרכיבים בעצם שנמצאים במוצרים עצמם. דבר שעוזר לאמינות ושקיפות המותג כלפי הלקוחות, כי הם בעצם רואים בדיוק מה נמצא בפנים.